השבת אנחנו נקרא פרשת שלח, וידבר השם אל משה לאמור, שלח לך נשים, ויתורו את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל איש אחד, למטה אבותיו תשלחו כל נשיא בהם. עוד יש לנו כאן בפרשה זה המרגלים ששלח משה לתור את הארץ. נשים לב שהוא לא קורא להם מרגלים, קורא להם לתור את הארץ. זה מאוד חשוב, כי הם בעצם כמו תייר שמגיע ולא מחליט על המקום, הוא רק נותן אינפורמציה כללית. זו הייתה המטרה של המרגלים של משה, כי באמת מצד העניין לא היו צריכים מרגלים. המטרה ששולחים מרגלים כדי לדעת את צורת הכיבוש, איך לכבוש, מאיפה לכבוש. והרי הקדוש ברוך הוא הבטיח שניכנס לארץ זבת חלב ודבש, עוד לאברהם אבינו בברית בין הבתרים. אז מצד האמת לא צריך מרגלים, אבל הגיע משה וביקש שלח לך. לא כתוב פה בפסוק שיש ציווי לשלוח מרגלים, לא היה ציווי, אלא משה רבינו כמו שאומר לנו רש"י, לדעתך אני איני מצווה לך, אם תרצה שלך, כמו שאנחנו בספר דברים בתוכחה, משה רבינו אומר ותקרבון אליי כולכם, נשלחה אנשים לפנינו. זו הייתה תביעה שבני ישראל ביקשו ממשה, והוא פנה לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא הסכים על ידו, אבל לא היה כאן ציווי, כי מצד האמת לא צריך מרגלים, אבל הם ביקשו, ומשה רבינו גם רצה. עוד מעט נבין למה הוא רצה. ואז המרגלים מגיעים, והמשך הוא הידוע שהם הביאו אינפורמציה, הוציאו דיבה רעה לארץ, והיו צריכים להישאר במדבר 40 שנה. חוץ מאותם שניים, יהושע וכלב בן יפונה, שהם במסירות נפש עמדו והוכיחו את העם עד שרגמו אותם באבנים, וכבוד הענן הגן עליהם. והתורה אומרת לנו שמשה רבינו הוסיף ליהושע, ויקרא משה להושע בן נון יהושע. מה זה? השם י"ק יושיעך מעצת ורגלים. אז הוא מתפלל רק על יהושע, מה עם האחרים? למה לא להתפלל גם עליהם? במצד שני כשרים היו, אז למה להתפלל? למה צריך לחשוש ליהושע? אז כדי להבין את זה באמת, איך יכול להיות, שאלה מאוד מאוד קשה. דור המדבר נקרא דור דעה, דור שחכמינו אומרים לא ניתנה תורה אלא לאוכלי אמן. אלה שאכלו את הלחם מן השמיים היו כולם מזוכחים ובמדרגה כל כך נפלאה. הם היו במעמד הר סיני, הם היו ביציאת מצרים, כל הניסים הם ראו הכל בצורה מוחשית. איך יכול להיות שאותם אנשים מגיעים ואומרים לא נוכל להיכנס לארץ, חזק הוא ממנו, מתכוון לא רק מאיתנו, מהקדוש ברוך הוא, גם הוא לא יכול עליהם. איך יכול להיות דבר כזה? זו שאלה תמיהה קשה. אז פה אנחנו חייבים להגיע לסוד. יש דברים שהסוד הכוונה, עולם הדרש והסוד החסידות, ששם מוסבר כל הפרשה בצורה מאוד מעניינת, בצורה גם מחשבית, איך שנוגעת לנו כיום, מה אומר לנו היום המרגלים, ומה הייתה הטעות שלהם, ואיך יכול להיות הדבר הזה. אז העניין הוא שיש דור המדבר נכון, הפוך, בגלל כל הדעה שלהם, בגלל כל הנשמות הגבוהות שלהם, הם לא רצו להיכנס לארץ, הם העדיפו להישאר במדבר, לא בגלל שהם היו אגואיסטים חס וחלילה, או רצו חיים קלים, או רצו לא. בגלל הקדושה שלהם, הם אמרו חזק הוא ממנו, להיכנס לארץ, להתעסק עם החומר, זה יפיל אותם ממדרגתם. הם העדיפו להישאר במדבר. לא לקחת ריזיקה, ולא להישאר בעולם שלהם, בעולם התורה, בעולם הדור דעה שלהם, להמשיך עם אמן, להתעלות בקדושה. אבל זה לא היה רצון השם, רצון השם זה היה להיכנס לארץ. ופה היה להם את הקונפליקט, מצד אחד אנחנו יודעים ובטוחים שאנחנו שם ניפול, זה יפיל אותנו מהמדרגה שלנו. מצד שני המטרה והייעוד זה התכלס, להגיע לארץ ישראל. אז מה שהם עשו, לאחר מעשה מדרגתם היה מבחינת מחשבה ודיבור. יש נשמות של מחשבה ודיבור, יש נשמות של מעשה. יהושע וכלב וכל אלה שנכנסו וזכו להיכנס לארץ, זה מדרגה של נשמות של מעשה. אז לכן הם לא רצו להיכנס לארץ, זה לא סתם. זה לא, מצד אחד זה לא התכלית, זה היה, לכן הם גם נענשו על זה שהם לא נכנסו. מצד שני,
לאחר מעשה, אנחנו רואים פה את הכיוון מחשבה שלהם. אני רוצה לקרוא כאן מה שמופיע בספר מגלי עמוקות, הרבי מביא את זה בשיחת קודש האחרונה ששמענו, מה? בדיוק, כן, שמענו את זה מהרבי בשיחת קודש, והרבי אומר ככה, מה שחכמינו אומרים שדור המדבר אין להם חלק לעולם הבא, הכוונה, אין להם חלק, הם לא צריכים את החלק הזה, המדרגה שלהם גדולה יותר מעולם הבא, לכן הם לא צריכים, זה לא שכר על העבודה שלהם, הם למעלה מהבחינה הזו. זה היה, הם טענו, אדם חורש, אדם זורע, איך יכול להיות? הם היו מדרגה מאוד גבוהה, לא רצו להשפיל את עצמם למצוות מעשיות, רצו להישאר במדבר, להמשיך ללמוד תורה, ולא להתעסק עם ענייני העולם הזה. אז כמובן שזה היה המדרגה שלהם, אבל זה לא לפי התכלית הכוונה העליונה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, וכל אשר ברא אלוקים לעשות, מה זה לעשות? לתקן, תיקונים. אז כשאדם עושה תיקונים, לפעמים הוא גם קצת מקלקל. אם הוא יתקן הכל, אז זה לא, אדם שרוצה עכשיו לבנות איזה משהו, צריך לשייף, קצת מהחומר גם יורד. אז הנשמה יורדת, זה ירידה. עצם הכניסה לארץ, אף אחד לא ירידה לחומר, אבל זה לצורך עלייה. העלייה של הנשמה, אחרי שנכנסת לארץ ישראל, זה מדרגה הרבה יותר גבוהה, מאשר אלה שנשארו במדבר. המדרש רבה אומר כאן, אומר, זה לשונו, אין לך חביב לפני הקדוש ברוך הוא, כשליח שמשתלח לעשות מצווה, ונותן נפשו עליה. זאת אומרת, מה חביב לפני הקדוש ברוך הוא? שליח שעושה, הולך למצווה, והולך על זה באש ובמים עד הסוף. מה זה קשור לפרשה? אז אנחנו, קודם כל, בואו נבין למה שליח שהולך לגרום למצווה זה יותר גבוה. מסביר בעל קרן אורה, אומר ככה, אנחנו יודעים, גדול המעשה יותר מן העושה. האדם עכשיו עושה, מניח תפילין, יש מישהו שמעשה. האמת היא, התלמוד ירושלמי מביא את זה, זה הולך על כל המצוות, אבל הוא מביא את זה לגבי גבאי צדקה, הוא אומר שהם מדרבנים אנשים לתת צדקה, לגבאי צדקה, הם עושים צדקה לעניים, גדול המעשה זה שמעשה אחרי כביכול מחייב אותם, או מדרבן אותם, מעשה אותם, יותר מן העושה. אז הוא שואל שם למה גדול המעשה, מי שגורם יותר גדול. הוא אומר לפעמים מישהו שעושה, נכנס לו איזשהו, עשיתי, קיימתי, נתתי, תרמתי, אז קיימתי מצווה. יש פה איזה, בדקות יכול להיות איזשהו אגואיסטיות מסוימת, גאווה מסוימת, אני עשיתי. אבל המעשה אומר, לא עשיתי שום דבר. סך הכל, הרמתי טלפון להוא, בוא לבית הכנסת. סך הכל, אני אמרתי להוא, בוא תעזור ליהודי ההוא השלישי, שאף אחד לא יודע שהוא צריך עזרה. הוא לא, אין פה שום משהו, מציאות לעצמו, הוא באמת לא עשה שום דבר, הוא עשה. אז לכן אומרים חכמינו, גדול המעשה יותר מהעושה. לך אנשים, שלח אותם משה, אבל יש לנו שניים שמסרו נפשם, זה יהושע וכלב. ככה המדרש אומר, שניים מסרו את נפשם. מה זה מסירות נפש? האדם יודע שהוא צריך לעשות משהו בכל מחיר, הוא לא יוותר, גם עם הרוב, בדרך כלל אומרים הרוב קובע. יש לנו 10 מרגלים, אמרו ככה, ורק 2, לא הולכים לפי הרוב, שמים את כל ההיגיון בצד, זה הלכו במסירות נפש, אז זה אותם 2 שהם חביבים לפני הקדוש ברוך הוא, נותן נפשו עליה. אז צריך לדעת, לפעמים, אומרים יש שולחן ערוך, כן, יש שולחן ערוך הראשון, יש גם שולחן ערוך חמישי. מה זה שולחן ערוך חמישי? יש לנו 4 חלקים. יש דברים שזה לא כתוב בשולחן ערוך, אבל כאילו אתה מבין מעצמך שאתה, אם כל עוד זה לא הולך משהו נגד ההלכה, אבל אתה חושב שעדיף, אם אני יקום בשבת יותר מוקדם, ואני אלמד לפני התפילה, או אני יודע, אני אקרא ליום השבת, תהילים ביום שבת, זה לא כתוב בשולחן ערוך שצריכים לקרוא ליום השבת בשבת, אבל יש לך שולחן ערוך חמישי, אתה מרגיש שאם תעשה את זה, זה ודאי שזה מוסיף קדושה בעולם, כל פרק תהילים, בפרט בשבת קודש, זה פי כמה וכמה מאשר ביום חול.
אבל העניין הזה שלפעמים דברים לא כתובים, אתה מקבל קבלה טובה לעצמך, כל דבר אחר, זה שלח לך לדעתך. אני איני מצווה לך, זה לא ציווי, בוא תעשה. אם זה יש ציווי, זה כבר מעשה, זה כבר, אתה מרגיש, עשיתי, אמרו לי עשיתי, יש משהו שלא אמרו לי, אני עושה את זה על דעת עצמי, אני עושה משהו טוב, ואיזו החלטה טובה, אז זה הרבה יותר גבוה. ולכן זה פה המרגלים ששלח משה, אין ציווי לדעתך, כי המטרה היא לכבוש את הארץ, המטרה היא שלא רק יהיה באופן ניסי, נכון, מצד הטבע של הקדוש ברוך הוא, מצד ההבטחה, לא צריכים מרגלים, לא זה, להישאר להיכנס לארץ, הכל יהיה בסדר. כמו שיצאנו ממצרים באופן של ניסים, גם להיכנס לארץ, בהמשך היה בניסים, בסוף ספר דברים, משת הנחלים, הכל זה נס. אבל בכל זאת, משה רבנו רוצה שאנחנו ניקח את זה באופן של דעת, שלח לך לדעתך, שניכנס שמה והשכל והאדם עצמו יחלחל וירצה את ארץ ישראל, לא רק באופן כפייתי ואמונה וככה אמר וניכנס, לא, שנרצה את זה. זה מאוד מאוד חשוב במצוות להיות חלק מהעניין, לא רק באופן של הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד, אלא גם נשמע, לא רק נעשה אלא גם נשמע. הזוהר בפרשת השבוע אומר שהמרגלים הם רצו להיכנס לארץ ישראל העליונה. זאת אומרת, יש לנו את ארץ ישראל, ארץ הקודש, ארץ ישראל הגשמית. יש גם ארץ ישראל הרוחנית, כמו שיש בית מקדש למטה, יש בית מקדש מכוון, מקדש למטה כנגד בית מקדש שלמעלה. כתוב, מקדש השם כוננו ידיך. מה זאת אומרת? אומר לנו רש"י, מקדש שלמטה מכוון כנגד מקדש שלמעלה. גם ירושלים, ירושלים של מטה, ירושלים של מעלה. ארץ ישראל למטה, ארץ ישראל למעלה. הם רצו להישאר בדרגתם ארץ ישראל שלמעלה. לא רצו להיכנס לארץ ישראל הגשמית. וזו הייתה הטעות שלהם, כמובן לפי דרגתם ועניינם, אבל בכל זאת זה היה חטא המרגלים. ובהמשך לזה מביא שם הזוהר, פסוק ממשלי, מה שכתוב, כי מקרה בני האדם ומקרה הבהמה ומקרה אחד להם. אז שואל שם רבי חזקיה ורבי יוסי, ישבו שם ואחד מהם יושב ורואה את השני חושב, אומר מה אתה חושב? הוא אומר אני חושב על הפסוק הזה, איך יכול להיות מקרה, אין מקריות. איך שלמה המלך אומר, מקרה הבהמה, מקרה האדם, מה זה מקריות? יש הרי דין ומשפט על כל מה שהאדם עושה, איך יכול להיות דבר כזה? הוא אומר לו, זה באמת צריכים להבין את הדבר הזה. מפה לשם רואים איזה עובר אורח, שעוברים לא יודעים מה הוא אומר שהוא מאוד צמא למים, יכולים להביא לו. אז אומרים לו, כן, נביא לך מים, הביא לו מים, והם עולים לאיזשהו הר גבוה, יש שם מעיין שלם של מים, שותים, יושבים שם והוא מתחיל להגיד דברי תורה. הם אומרים לו, תשמע, הפסוק הזה קשה לנו, אתה יודע מה הפירוש? אז הוא אומר להם, ודאי, זה תשובה פשוטה. הוא אומר להם, זה שלמה המלך, פסוק לפני זה אומר שהטיפשים, הכסילים, הטיפשים, ואז פסוק אחרי זה אומר, מקרה האדם, מקרה הבהמה. זאת אומרת, הטיפשים אומרים שיש מקריות. מקרה האדם, מקרה הבהמה, אבל האמת היא שאין מקרה, הכל מלמעלה, הכל... ואומרים לו, מתחילים לשבח אותו. אז אנחנו רואים שהעניין הזה של מקרה, אנשים מקרה אומרים זה גם אותיות רקם השם, גם את המקרים, הקדוש ברוך הוא רוקם ומסדר את המקרה שככה יצא, כי אם היה הכל גלוי, אז זה לא היה, מה היה פה, שאדם, דווקא החוכמה האמיתית, שזה באופן של לדעתך, אותה נקודה, כי בכל זה מקרה, בדיוק היה ככה וככה, אני יכול להשלות את עצמי ולהגיד, טוב, זה קרה במקרה, אני יכול להכניס בו את יד השם, את ההשגחה. אז צריך לדעת, מי שחכם, אז מכניס בתוך המקרים, בתוך הדברים האלה, הוא ישר זוכר, זה מריבונו של עולם, יד ההשגחה הייתה כאן וכן הלאה. אבל מי שחס וחלילה מחפש את המקריות, אז הוא אומר, לא, קרה ככה. אז אם זה בדברים טובים, בסדר. אבל הרמב"ם אומר לנו, אם חלילה קוראים דברים לא טובים, שלא נדע, והיו לנו כבר בשנתיים האחרונות, אז אומרים במקרה, ולא חוזרים בתשובה, ולא חושבים מה זה אומר לי, אז חלילה מקרה גורם לו עוד מקרה. והרמב"ם שאומר הטיפשים, מעניין, כי דרך הטיפשים שאומרים שזה מקרה, אולי זה באמת המקור במשלי, הזוהר, אומרים שגם הרמב"ם למד זוהר, לא רק למד, אגב הזוהר בתקופתו היה אסור לגלות את זה, אז פה אנחנו רואים שהנה, הזוהר אומר שהטיפשים אומרים שיש מקריות,
ושם בהלכות תשובה הוא מביא שדרך הטיפשים, להגיד כל דבר זה במקרה, ואז חלילה הלכתי עמם בקרי בעוד מקרים. אז צריך לדעת כמה שיד ההשגחה על כל דבר, על כל צעד ושעל. בסוף הפרשה יש לנו על מצווה ציצית, פרשה מסתיימת, ויאמר השם, פרשה שאנחנו קוראים אותה כל יום, הכניסו את זה לתוך קריאת שמע. מה הסיבה? הרי לא מוזכר כאן תפילין, למה הכניסו? אומרים חכמינו במשנה, בגלל להזכיר יציאת מצרים, אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, וכאן לא כתוב אמת, אני השם אלוקיכם, בסידור אנחנו מוסיפים אמת כדי להשלים את רמ"ח תיבות, 248 תיבות, שכל תיבה זה כנגד תיבה, כמה שחשוב לבטא את האותיות כתיגנן ולא להבליע האותיות. אבל העניין הזה של הפרשה הציצית, איך זה מתקשר למרגלים? אומר בעל התניא במאמר ליקוטי תורה, שההסתכלות על הציצית, שאדם מסתכל פשוט פיזי, רואה את הציצית הגשמית, ההסתכלות הזו עושה, וזכרתם את כל מצוות השם. בכל העולמות העליונים גם זה גורם הסתכלות. זאת אומרת, מה שכאן פיזי, אנחנו כביכול מסתכלים, מה זה, אני אחזיק ביד, אני כן אסתכל, לא, יש פה את העניין, הוא ראיתם אותו, נוהגים להסתכל על החוטים, וכל השומרים ציצית להעביר על העיניים, הוא ראיתם אותו להסתכל, ההסתכלות הזו, זה לא רק לראות, הסתכלות זה הסתכלות, כל אחד להסתכל כמו שצריך, או ברפרוף, אלא ההסתכלות הזו מעוררת גם למעלה, וזה בדיוק מה שהמרגלים רצו למנוע, הם העדיפו להישאר במדבר, עולם רוחני, לא להיכנס לחומר, לא, המטרה היא דווקא עולם הזה הגשמי, הגשמי ממשיך את שיא הרוחניות מכל העולמות העליונים, כל הגבוה ביותר יורד למטה ביותר, כמה שיותר נמוך, כמה שיותר למטה, מגיעים לדברים הכי נעלים, ונסיים במשל שמה שמביא בעל התניא, הוא מביא, אדם יש לו חותמת, החותמת שקופה, זכוכית, יש שם את האותיות, הוא לא מצליח לקרוא מה כתוב על החותמת, דווקא כשהוא ייקח את החותמת, הוא יחתום וירד שם צבע שחור או צבע אחר, זה לא המקור, המקור הוא החותמת, החותמת שקופה. דווקא אחרי שהוא חתם הוא רואה מה כתוב. ככה גם בעולמות העליונים הכל טוב ויפה, לא יכולים להשיג את הדברים, הדברים לא גם, כמה שמשיגים זה לא חודר בעצמות, אין שם עצמות, יש שם נשמות, אבל כדי להמשיך את הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, איפה הוא נמצא בצורה הכי גלויה, הכי עוצמתית, זה דווקא בעולם הנחות שלנו, דווקא במעשה, כל הגבוה ביותר יורד למטה ביותר, אז כמו החותמת, דווקא שחותמים, זה כביכול זה ירידה, לא, זה מגלה מה שכתוב, וזה ממשיך את הכל, ככה גם, דווקא להיכנס לארץ ישראל, וכפי שאמר לנו, התורה אומרת לנו, הלא נעלה וירשנו אותה, במסירות נפש,